אז מה קורה חברים, כאן ליאב, והיום אנחנו, יותר נכון, הילה, אחות שלי, תשחק במשחק שנקרא Epic Race 3D. אז אנחנו רוצים להתחיל. הילה. מה? את מתרגשת? ברור. ברור שכן. אז קדימה, בואי נתחיל. וגט, וסט, וגו. אנחנו מתחילים לרוץ, יש בכל אחד מהמכשולים האלה, בכל אחד מהשלבים האלה יש שני מכשולים, זה היה מכשול ראשון, הנה אנחנו בשני, לא לעזוב, לא לעזוב, לא לעזוב, לא לעזוב, יפה. עכשיו אנחנו, איפה הקיר? הנה הקיר, זה בדיוק כמו נינג'ה ישראל, אבל במשחק. וסלטות באוויר, ניצחנו, ועברנו את השלב הזה. פרסומת חצי דקה, אנחנו נחכה. אוקיי, אנחנו מיד נחזור אליכם אחרי שהפרסומת המעצבנת הזאת, אני לא אוהב פרסומות כאלה, שהיא תיגמר, אנחנו נחזור אליכם. אוקיי, אז הפרסומת נגמרה ואנחנו מוכנים. בואו נתחיל. נמשיך. אוי לא, אוי לא, אוי לא, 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 אוי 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 לא, וואי, זה מזל. יפה. קדימה, לא לעזוב, אנחנו בקיר. שלוש. ארבע, והילה עפה. טוב, אתם יודעים כבר מה זה אומר, שסיימנו את השלב. ותלחצי רגע. אוקיי, אנחנו ממשיכים. קדימה. Get set go. קדימה, אנחנו מתחילים. אוי, זה משהו שאני לא אוהב, אבל קל לעבור אותו. זה עושה מהר. אוי, זה מהיר. אוי, נפסלנו. רגע. אוקיי, זה צ'ק פוינט. שכחתי להגיד שאם אנחנו נפסלים, אנחנו חוזרים לאותו אחד בתור צ'ק פוינט. תיזהרי, איי איי איי. אוי, הכחול מוביל עלינו, הסגול נפסל על ההתחלה. טוב, אנחנו קדימה, קדימה, לא לוותר. צריך המון ריכוז בדבר הזה. אוקיי, עברנו את זה במזל רב. אוי, לא. יש שם קוצני, שיח. לא שיח, דבר קוצני. אוקיי, אנחנו מתכופפים. להתכופף, איי. צ'ק פוינט. אוי, זה עושה לנו דרך ארוכה. לא נורא. כחול מאחורינו, ואנחנו מובילים. עכשיו, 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 מהר, מהר, מהר. ויפה, ניצחנו את השלב. אוקיי, עוד פרסומת. עוד פעם ניפגש אחר כך. אוקיי, הפרסומת נגמרה ואנחנו חזרנו אליכם. קדימה, אפשר להמשיך. Get set go. יו. יו. הנה, עוד פעם אנחנו בדבר המעצבן כל כך הזה. קדימה. אוי, צריך המון ריכוז. והקשבה לעצמך. נו, מה קורה לי? איי איי איי. אם אנחנו נצליח בסוף, הילה. הזהירות. איי, אנחנו ממש קרובים לסוף היינו. אנחנו נפסלים כל פעם, אני לא יכול עם הדבר הזה. יואו! טוב, אני לא יכול עם הדבר הזה יותר. אוקיי, כמו שאמרתי, צריך הרבה ריכוז. את עוד לא ניצחת, נו? עוד לא ניצחת.
אוקיי, הכחול ממש מאחורינו. בואי ננסה לא להיפסל הפעם, בסדר? אני מבין, ניצחנו לפני הכחול. יפה, ועברנו את זה, ואנחנו מתחילים לעוד שלב. אוי, מה עוד פרסומת? אני לא ידעתי. טוב, אתם יודעים מה זה אומר? ניפגש אחר כך, אחרי הפרסומת כמובן. חזרנו אליכם, הפרסומת הסתיימה, get set, go. קדימה, לרוץ, לרוץ. אוי, זה מכשול ממש, אבל... קל. איך קל ברמות? לא משנה, קל ברמות. יאללה, קל ברמות, קל ברמות. קל רצח. אוי, זה מאח אותנו. אך, אנחנו עכשיו נהיה... אני לא יודע. פיתה. נעשה ממנו... שיט. עוד יעשו ממנו פיתה מאוחה. פיתה מאוחה. מי ראה דבר כזה? אני. בטוחה הילה? את ראית את דבר כזה? וניתחנו את השלב. אחרי הכחול הפעם. רק קצת מטושטש. אוקיי, יותר טוב. אוקיי. אנחנו רוצים להמשיך. שנייה. אין פרסומת את רואה? אוקיי, ביי. טוב, בוא נראה. קדימה. Get set go. עונה כל שנייה זה נראה לי פה זה. חנות. מטושטש קצת. איזה חנות? חנות. שיט, מוחים אותנו פה. לא, לא, לא. יפה. עברנו את השלב הזה בשלום ובברכה. למה אני אומר הוא בברכה? לא משנה. הסרטון הזה ייקח בערך 10 דקות עם, בדבר הזה. יש פרסומת. עוד פרסומת? כן, סתכל. שנייה. אתם יודעים מה זה אומר כבר פרסומת. פרסומת, לא יודע איזה מספר, הסתיימה ואנחנו חזרנו. אפשר להמשיך. Get, set, go. קדימה, לרוץ, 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 לרוץ. יאללה, כושר במשחק. כושר במשחק. היום לא עשינו כושר. עשינו. עשינו, עשינו היום בבוקר, לא לדאוג. יאללה. Oh my God. אוי לא, אוי לא, אוי לא. יפה. וואי, זה לא היה מתוכנן. יפה, ניצחנו. הפעם לפני הכחול. אין, אין פרסומת. אין פרסומת? בוא נראה אם יש או אין. אין, אין. אוקיי, אין. אוקיי, אז סיימנו גם לפני הסגול, ואנחנו נגד הכחול, קדימה. קדימה, לרוץ, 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 לרוץ. רוץ. לרוץ. יו, יש לך מזל שלא נפסלנו עכשיו. טוב, זה ממש לא צפוי, אני חשבתי עוד שאני פול. אבל לא נפלנו. וניצחנו את התחרות עם שני אנשים. עכשיו יש פרסומת? למה אפשר זהו, הילה? טוב, רגע, בואי נראה. אתם יודעים כבר לבד מה זה אומר? למה אני אומר את זה? אלף פעם אתם יודעים מה זה אומר. אוקיי, חזרנו מעוד פרסומת מעצבנת. Get set go. אוקיי, עוד פעם המכשול הקטלני הזה, ונפסלנו על ההתחלה. בבקשה, הפעם לא, הפעם לא, הפעם לא. משחק ארור, הפעם לא. לא הפעם. קדימה, לרוץ, לרוץ. רגע, עכשיו, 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 מה, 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 מה? יפה. ועוד ניצחנו, עוד שלב. עכשיו אנחנו נגד הכחול, כי אם ראיתם שם במפה למעלה, לא מפה, בשביל הזה, למעלה, אנחנו, הכחול הוביל על הסגול, ואנחנו הובלנו על כולם. אז זה אומר שאנחנו נגד הכחול. זהירות הילה, בזהירות שלא ניפסל הפעם. שלא ניפסל הפעם, יפה. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. זה עוד רגע מסתיים, אני מרגיש את הסרטון מסתיים. זהו, עכשיו, זה היה הדבר האחרון. ותודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. תנו סאב ולייק, אני רוצה...
להגיע בסרטון הזה. ליובל ולשחר וליאלי ולמיכל. הסרטון הזה מוקדש להן? סבבה, הכל טוב, הכל טוב. אז אל תשכחו לתת סאב, ללחוץ על הפעמון ולתת לייק. אז זה שלנו להיום, המטרת לייקים שלנו להיום היא 1,000 לייקים. בבקשה חבר'ה, בואו נעשה את המאמץ ונגיע 1,000 לייקים. ביי ביי.